שלום לכולם, אני צביה שיפר, אני רופאת ילדים. למדתי רפואה באוניברסיטת תל אביב והתמחיתי ברפואת ילדים בבית חולים אסף הרופא. אבל רק בשנים האחרונות אני גם עוסקת בקשר בין תזונה לבריאות ובהיבטים הבריאותיים של תזונה טבעונית. אני אתחיל בטיעונים שונים שאנשים מביאים בתחום הבריאות, והטיעון הראשון, למה להפוך לטבעוני? תוחלת החיים רק עולה בצריכת בשר וחלב, הבריאות רק משתפרת. אז למה לשנות תזונה? אפשר להמשיך לאכול בשר וחלב. התשובה לזה היא שתוחלת החיים הבריאים הולכת ויורדת. התזונה שלנו היום בעולם המערבי מעלה באופן גדול שכיחות מחלות. שכיחות כל המחלות הקשות וגורמות התמותה היא בעלייה דרמטית, ואנחנו מפתחים יותר ויותר אמצעי טיפול, כימותרפיה, צינטורים, ניתוחים להאריך את החיים. כאשר תוחלת החיים עצמה עלתה בעיקר הודות להורדת מחלות זיהומיות על ידי חיסונים ואנטיביוטיקה, שזה בכלל לא קשור לתזונה. לעומת זאת, המחלות הולכות ועולות כתוצאה מתזונה לקויה בעולם המערבי. ואני אתן לדוגמה, סיבת התמותה הראשונה בארץ, סרטן, בעלייה דרמטית ב-30 השנים האחרונות בכל הגילאים, ובעשור האחרון קפיצה ענקית. הגענו למצב שבישראל כל אחד מ2.5 גברים יחלה בסרטן, וכל אחת מ3 נשים תחלה בסרטן. מחלה שהיא סיבת התמותה השלישית בארץ, סוכרת סוג 2, מחלה שמתים בה בייסורים, מהמרכז הלאומי לבקרת מחלות בארץ, שהראות הסוכרת בעלייה עקבית בישראל, זה בעלייה כל כך דרמטית שמתייחסים לזה כאל מגפה, זה הכל תלוי תזונה. התזונה שלנו הורגת אותנו. מחלות כליה, סיבת התמותה החמישית בארץ. ב-20 השנים האחרונות, מספר הנזקקים לדיאליזה ל-1,000 אנשים עלה ביותר מפי 2. יש גם עלייה במחלות לב, עלייה בשבץ מוחי, עלייה במחלות אוטואימוניות. כל המחלות האלה מחלות חברת השפע שאוכלת המון מוצרים מהחי ומזון מעובד, וזה מעלה בגדול שכיחות מחלות. אז כך שיש טעם לשנות תזונה, כי אנחנו חולים מגיל צעיר יותר. תוחלת החיים הבריאים ב5 השנים האחרונות ירדה ב3 שנים. אנחנו רואים אנשים צעירים יותר ויותר, חולים כרוניים, סובלים, נזקקים לתרופות, לפרוצדורות, איכות החיים שלהם ירודה, וגם תוחלת החיים ירודה. אנחנו צופים שבצורה שהילדים שלנו אוכלים היום, לראשונה באמת תוחלת החיים תרד, והם יחיו פחות מדור ההורים שלהם, כי המצב התזונתי מביא לעלייה בשכיחות מחלות, והוא יביא בסופו של דבר, למרות כל הטיפולים, גם תמותה מוקדמת יותר. השמנה, שוב, משהו שהולך ועולה עקב התזונה, כאשר דרך אגב צריכת בשר קשורה מאוד להשמנה, וטבעונים סובלים הרבה הרבה פחות מהשמנה, 70% פחות. הטיעון הבא, מחקרים מראים שבריא לאכול בשר וחלב. אני יכול להביא לך המון מחקרים, הנה המחקר הזה מראה שבריא לאכול בשר, והמחקר הזה מראה שבריא לאכול חלב, והנה מחקר שטבעונים לא בריאים. מה שקורה בתחום התזונה, זה מדע צעיר יחסית, יש בו המון בעיות של המון מחקרים שעשויים בצורה לקויה לחלוטין. כשאתה נכנס לתוכם, פשוט הזוי איך הגיעו מהמחקר הזה למסקנות שאליהם הגיעו. בעיה נוספת בתחום התזונה, הטיה של מחקרים, אנחנו רואים הרבה מחקרים מוטים, כך שאפשר לראות מחקרים לכאן ולכאן. אז מה עושים? איך יודעים מה נכון? איך יודעים איזה מחקר צודק? האם יש איזשהו גוף מקצועי רציני שעשה בשקיפות עבודה לבדוק את המחקרים השונים ולראות באמת מה בריא יותר? וכן, יש גוף כזה. אגודת התזונה האמריקאית, Academy of Nutrition and Dietetic, בעבר נקראו The American Dietetic Association, ישבו לראשונה ובדקו באופן הכי ביקורתי, בשיטת evidence-based, ניתוח מבוסס ראיות, את המחקרים בתחום, בצורה כל כך קפדנית, רגע, נחזור אחורה, בצורה כל כך קפדנית,
ממזערת את הסיכון להטייה על ידי הסוקרים, סטנדרטיזציה קפדנית של הקריטריונים לסקירה בצורה ממש שקופה ובצורה ממש ממש מסודרת ומבוססת ראיות, ואחרי שבדקו את הנתונים לכאן ולכאן, המסקנה שלהם הייתה המסקנה הבאה. הניתוח מבוסס הראיות הראה שתזונה צמחונית וטבעונית מורידה בעצם את כל המחלות הקשות וגורמות התמותה. מורידה סיכון למות ממחלות לב איסקמיות, התקפי לב. מורידה קולסטרול, מורידה יתר לחץ דם, מורידה סוכרת סוג 2, מורידה השמנה ומורידה סוגים שונים של סרטן. כדי שתראו שהאחוזים הם ניכרים וזה לא ב2-3 אחוזים, לטבעונים למשל בסיכום מאמרים יש 57 אחוז פחות התקפי לב. יש 62 אחוז פחות סוכרת. יש שכיחות נמוכה יותר של סרטן. יש 61 אחוז בגברים טבעונים פחות יתר לחץ דם. הסרטן הכי נמוך בטבעונים הוא סרטן המעי הגס וסרטן ההרמונית, שם ההבדלים הם ממש ממש גדולים. אז בכל המחלות הקשות אנחנו רואים שתזונה טבעונית מורידה באופן ניכר את שכיחות המחלות. אז זאת מניעה ממש נהדרת לאכול תזונה טבעונית, אנחנו מורידים את הסיכון שלנו לחלות במחלות קשות. עוד ארגון שעשה עבודה דומה, זאת קופת חולים מובילה בארצות הברית, שהיא מובילה במדדי איכות. הם בודקים תמיד איך אפשר להגיע לתוצאות בריאות טובות ובמינימום עלות. והגיעו למסקנה לאחרונה שתזונה יכולה לשפר בריאות, וסקרו שוב מאמרים בצורה ביקורתית וכתבו נייר עדכון לרופאים שלהם על השפעת התזונה על הבריאות, ובנייר עמדה הזה עם כל המאמרים וסקירת המאמרים נכתב שמכל סוגי התזונה שהוצאו בעשורים האחרונים להורדת המחלות הכרוניות, הטובה ביותר היא תזונה מבוססת צומח. ומה זה תזונה מבוססת צומח? תזונה שבנויה ממזון מלא מהצומח, הימנעות מבשרים, מוצרי חלב וביצים, וכמה שפחות מזון מעובד. בעצם תזונה טבעונית של מזון כמה שפחות מעובד. וזאת התזונה שמביאה לפי הסיכום שלהם לתוצאות הבריאותיות הטובות ביותר. הם ממשיכים, מחקרים מראים שתזונה מהצומח, זה נקרא plant based, מראה תועלת מול עלות, מורידה השמנה, מורידה לחץ דם, מורידה מדדי סוכרת, מורידה קולסטרול, היא יכולה להוריד את כמות התרופות שלהם נזקקים חולים כרוניים, וכמו שאתם יודעים לתרופות יש הרבה תופעות לוואי, ו גם אפשר למות מתופעות הלוואי האלה, אז זה מוריד שימוש בתרופות ומוריד שיעורי תמותה מהתקפי לב, ממחלות לב איסקמיות. והם מסכמים לרופאים שלהם, רצוי שהרופאים ימליצו לכל המטופלים תזונה מבוססת צומח, בעיקר לכל אלה עם יתר לחץ דם, סוכרת, מחלות לב והשמנה. אז אנחנו רואים שכשסוקרים מחקרים בצורה רצינית ובודקים את איכות המחקרים ומורידים הטיות, רואים באופן ברור שתזונה מהצומח, תזונה טבעונית, מורידה בגדול סיכוי לחלות בכל המחלות הקשות של החברה המערבית. בנוסף, כשסוקרים מאמרים בצורה מאוד מסודרת וביקורתית, רואים שתזונה טבעונית יכולה אפילו להוות טיפול בהרבה מחלות קשות. לדוגמה, הבאתי כאן את המחקר של הקרדיולוג האמריקאי דין אורניש, שהראה שחולי לב עם סתימות בכלי הדם ללב, ברגע שעברו לשנה לתזונה דלת שומן מהצומח, תוך שנה ב-82 אחוזים הייתה פתיחה בכלי הדם ללב. מה קרה בקבוצת הביקורת שאכלה את התזונה המקובלת? החמרה ביצוריות של כלי הדם ללב. אז אנחנו רואים שזה מהווה פתרון, פותח את כלי הדם ללב. מה בנושא סוכרת? מחקר מעולה, שוב, עשוי כמו המחקר הקודם, בצורה ביקורתית, מסודרת, בצורה הכי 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 טובה שבהם נעשים מחקרים. ישבו אנשים חולי סוכרת, כאלה ש-50% מהם עברו לתזונה טבעונית דלת שומן, מול 50% שאכלו את התזונה הכי טובה היום לחולי סוכרת, לפי הנחיות האגודה האמריקאית לסוכרת. ואלה שעבדו לפי הנחיות האגודה האמריקאית לסוכרת,
חל שיפור במדדי הסוכרת. לעומתם, אלה שעברו לתזונה טבעונית דלת שומן, השיפור במדדי הסוכרת היה פי 3.2. 43% יכלו להוריד תרופות. אז כך שבהשוואה לתזונה הטובה ביותר לחולי סוכרת, אנחנו רואים שתזונה טבעונית דלת שומן טובה הרבה יותר. אז גם לחולי סוכרת, מעבר לטבעונות משפר מאוד את מדדי הסוכרת. אני אענה בסוף. אפילו בחולי סרטן אנחנו רואים שיפור במצבם בהרבה סוגי סרטן בעקבות מעבר לתזונה טבעונית. כאן זה מחקר על גברים חולי סרטן ההרמונית, כאשר 50% מהם עברו לתזונה טבעונית דלת שומן ו-50% נשארו בתזונה הרגילה. אלה שעברו לתזונה טבעונית, מדד הסרטן ירד, מה שמראה שהסרטן בנסיגה. אלה שלא שינו תזונה, מדד הסרטן עלה, מה שמראה שהסרטן שלהם בהחמרה. עשו דבר נוסף, טפטפו את דם האנשים שעברו לשנה אחת בלבד לתזונה טבעונית דלת שומן על תאי סרטן ההרמונית, על אותו סרטן שיש להם בגוף. אלה שעברו לתזונה טבעונית, התאים שלהם, נוזל הדם שלהם, הצליח להשמיד כמעט פי 8 יותר טוב תאי סרטן. אז כך שאנחנו רואים שיש שיפור בתגובת הגוף לסרטן ובתגובה החיסונית של הגוף במעבר לתזונה טבעונית. לסיכום, כשבודקים מחקרים בצורה ביקורתית, אנחנו רואים שתזונה טבעונית מורידה שכיחות מחלות ויכולה להוות טיפול במחלות רבות. לא ציינתי עוד מחלות נוספות, אבל יש גם מחלות נוספות. הטיעון הבא, בתזונה טבעונית יש הרבה חסרים וזה לא מתאים לא לילדים, לא לספורטאים. שוב, אגודת התזונה האמריקאית בדקה לעומק גם את הנושא הזה והגיעה למסקנה שכשבונים תזונה צמחונית וטבעונית כהלכה, היא מספקת את כל הצרכים התזונתיים בכל המצבים ובכל הגילאים. היא מספקת בנשים בהיריון, היא מספקת בנשים מניקות, היא מספקת בתינוקות, בילדים, בבני נוער וגם בספורטאים. אז ברגע שבונים נכון, אין בעיה של חסרים. אפילו האיגוד הישראלי לרפואת ילדים בשנה שעברה פנה לדון בנושא וכתב נייר עמדה על תזונת תינוקות במשפחות צמחוניות וטבעוניות. דאגו, אולי יהיו להם חסרים. והסיכום היה שדיאטה צמחונית כולל טבעונית הנצרכת בצורה מושכלת יכולה לספק את כל הצרכים התזונתיים מינקות עד זקנה. אז אם בונים נכון, אין בעיה של חסרים, זו תזונה מספקת בכל הגילאים ובכל המצבים. הטיעון הבא של חובבי דיאטת הפלאו, והם טוענים, אנחנו צריכים לאכול כמו האדם הקדמון, הוא היה מאוד בריא, ולא היו לו סתימות בכלי דם, כל הבעיות שלנו קשורות לאורך החיים המודרני, ובואו נאכל הרבה בשר ומזון שנצוד. וכאן מאמר מעיתון רפואי טוב בלנצט, התפרסם בשנה שעברה, לקחו מומיות, בנות מוערכות בגיל 4,000 שנה, העידן הטרום חקלאי, ציידים לקטים, ובדקו, עשו להם סיטי של הגוף, ובדקו האם הם סבלו מחסימות בכלי אדם, שכביכול נחשבת למחלה מודרנית. ואכן כן, מסתבר שאנחנו נוטים לזה. וככל שהמומיות האלה הגיעו מאזורים שאוכלים בהם יותר מוצרים מהחי, אחוז הסתימות עלה. המומיות האלה דרך אגב היו מאוד צעירות, בנות 25 עד 50, ועדיין היו להם הרבה סתימות. ולמשל באזור כמו אלסקה שאוכלים הרבה מוצרים מהחי, עקב היעדר פירות וירקות רוב השנה, 60% בגילאים כל כך צעירים סבלו מיצרויות בכלי אדם. במצרים שאוכלים קצת יותר מהצומח, רק 38%, אבל עדיין סבלו. בפירו שהתבססו יותר על תזונה מהצומח ופחות מהחי, אחוז הסתימות ירד ל-25%. מה שמראה לנו שככל שצורכים יותר מזון מהחי, גם בתקופה הטרום-מודרנית, אנחנו יותר נוטים להרבה מחלות, כמו סתימות בכלי אדם והתקפי לב, ולא היינו רוצים להיות כמו האדם הקדמון. הם לא חיו הרבה. מי שרוצה לסיים את חייו בגיל 25 עד 50, מוזמן לאכול את התזונה הזאת. לא מעריכים את החיים.
הטיעון הבא, הייתי שמח להיות טבעוני, אבל הרופא שלי אמר שזה לא בריא. והתשובה היא, רוב הרופאים לא למדו כלל תזונה במהלך הלימודים, וגם לא אחר כך. אני למשל, לדוגמה, למדתי כאן באוניברסיטת תל אביב, לא נתקלתי בשום קורס או הדרכה בנושא תזונה, את כל הידע שלי צברתי בשנים האחרונות בלימוד עצמי, והרופאים המעטים שיש להם הכשרה בתזונה, אין להם הכשרה בנושא תזונה מהצומח. אז תזונה מהצומח זה נושא מאוד לא נלמד, הרופאים לא מתמצאים בו. טיעון נוסף, הייתי אצל דיאטנית והיא נגד טבעונות. זה המקצוע שלה, היא למדה תזונה, היא צריכה לדעת. התשובה היא שבמסגרת לימודי התזונה בארץ, לרוב לא לומדים כלל התזונה מהצומח. זה לא נכנס לתוכנית הלימודים, מעניין למה. מתעלמים מהנושא של תזונה מהצומח. המעטים שכן למדו, מעט מאוד, קורס בודד, שעות ספורות, זה לא נכנס לתוכנית הלימודים, ולכן דיאטניות מכירות תזונה מערבית, אבל לא מכירות תזונה מהצומח, ולכן לא יכולות לחוות עליה דעה. עוד דבר שאנחנו שומעים בטיעונים הבריאותיים, עשיתי בדיקות ונאמר לי שלפי סוג הדם שלי אני חייב לאכול בשר. אחת התיאוריות ההזויות, שאין לה שום בסיס מדעי, שסוג הדם קובע מה מתאים לנו לאכול, שום בסיס, דבר שאין לו שום אחיזה. טיעון נוסף, אני אוכל בשר וחלב, ובדיקות הדם שלי תקינות. אז למה אני צריך לשנות תזונה? אני במצב מעולה. התשובה היא שהרבה מרכיבים חשובים לבריאות לא נבדקים בכלל בבדיקות הדם. לא בדקים חומרים נוגדי סרטן, חומרים אנטי-אוקסידנטיים, בודקים דברים מאוד מצומצמים. ולכן אנחנו שומעים, האדם היה בריא עם בדיקות בריאות, ולפתע יש לו סרטן, ולפתע מחלת לב, למרות שהבדיקות שלו היו תקינות. בנוסף, גם הערכים שכן בודקים, יש חילוקי דעות לגבי חלקם, לגבי מה צריכים להיות הערכים הנכונים. למשל, נושא של כולסטרול בדם. ערכי הכולסטרול שנחשבים תקינים, בהם חלים התקפי לב, אחוז די גבוה של התקפי לב ושבץ מוחי. ובתוך הערכים התקינים, אם אנחנו נרד, למשל ב-LDL כולסטרול, אם יורדים בתחום הלגמרי תקין, אנחנו רואים ירידה מאוד דרמטית בהתקפי לב ושבץ מוחי. ולא מעט קרדיולוגים אומרים שצריך להוריד את זה, אבל אם נוריד את הערכים, נמצא שרוב האוכלוסייה המערבית נמצאת מחוץ לערכים וצריכה לקבל תרופות. אז אנחנו רואים שגם הערכים שכביכול נורמליים, הם לא ערכים שנותנים לנו את מקסימום הסיכוי לא לחלות במחלות, וערכים נוספים לא נבדקים. טיעון נוסף, כל משרדי הבריאות ממליצים לאכול בשר וחלב. וכאן אני לא אגיד מה חווה דעתי, אני אתן ציטוטים מאנשים גדולים ממני, שני חוקרי תזונה. הם מדברים על המלצות הממשלתיות של הממשלה האמריקאית, שזאת פירמידת המזון. את ההמלצות למה בריא לאכול, מציגים בצורת פירמידה כדי שיהיה לציבור קל להבין. ופרופסור וולטר ווילט, שהוא מגדולי חוקרי התזונה, כותב על פירמידת המזון הממשלתית האמריקאית, שדרך אגב שלנו מאוד מאוד דומה, אנחנו תמיד הולכים אחרי האמריקאים. פירמידת המזון הממשלתית שגויה, מזיקה לשמירה על המשקל ולבריאות. היא מתעלמת מראיות מדעיות שנאספו ב-40 השנים האחרונות. במקרה הטוב מספקת עצות לא החלטיות שלא מבוססות מדעית. במקרה הרע, המידע המעוות שהיא מספקת תורם להשמנת יתר, לבריאות לקויה ולמיטות מיותרות בטרם עת. למה הוא חושב שהפירמידה הזאת שגויה? משום שלדעתו הלקוח העיקרי של הפירמידה הוא לא הציבור הכללי, אלא החקלאות האמריקאית. מה חושב על הפירמידה הזאת, על ההמלצות הממשלתיות? יהודי, פרופסור מאיר שטמפר מהרווארד, פרופסור לרפואה, לתזונה ולאפידמיולוגיה.
גם הוא אומר, מאז שנות ה-90 חלה התקדמות עצומה במחקר התזונתי, וזה כלל לא בא לידי ביטוי בפירמידה. אני אסיים בציטוט של רופא ישראלי שגם מדבר על המלצות והמלצות קופות החולים, והוא אומר שבניגוד לנזקי העישון שהיום סוף סוף ברורים לנו, כי בעבר שהתחילו מאמרים הראשונים רופאים ליצו לעשן ואמרו שזה בריא וכולי, אז כמו לגבי העישון שהיום ברור לנו ויש סדנאות להפסקת עישון, בעתיד לא ניתן יהיה להסתיר יותר את הנזקים של תעשיית המזון, בדגש על תעשיית הבשר, החלב והמזון המעובד, ואז קופות החולים יציעו סדנאות לגמילה מבשר, לגמילה מחלב, וטבעונות תהיה נחלת השפויים. אבל הוא אומר, אנחנו עדיין רחוקים, האינטרסים הכספיים של תעשיות המזון עדיין דומיננטיים מאוד. נקווה שנגיע ליום הזה בקרוב. תודה.